שירה, ברוכים הבאים. שמעון מולה. כי בסוף זה הלב, רק הלב שמוביל את כולם לשם. כל הדרכים בשבילים, בכבישים, בשבטים, מובילים לירושלים. כל התפילות, הקרבות, הקשות, בשלום. רב יניב כהן שליטה. רב הגאון הרב אלון עטיה שליטה.
כל הרבנים החשובים, כל הציבור הקדוש, שם עליהם יחיו. אנחנו מזמינים ומכבדים את מרת האתרא של גבעת זאב, כבוד הרב הגאון, הרב יוסף טולדנו, לפתוח בדברי ברכה ודברי תורה. כבוד הרב בכבוד. ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים לאכסניה של תורה, בית הכנסת היכל המלך, שברוך השם שוקק בפעילות רוחנית. אומנם הוא קיבל את המרא דאתרא, אבל המרא דאתרא אמר שאנחנו נפתח, הגמרא אומרת, מסרבין לקטן ואין מסרבין לגדול. אז אנחנו בעזרת השם קודם כל שמחים בחלק הזה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו לארח את המעמד הגדול הזה והנשגב של הרב יניב, השם ישמרהו בחייהו, שמזכה את כולנו במעמד הזה. מי שסיים פעם, אז יודע מה ההרגשה בחלק הזה. מי שעוד לא סיים, כמונו, אז עכשיו לוקח חלק לפחות בזה, במעמד הנרגש הזה של הסיום מסכת, בסעודת מצווה, בכינוס הזה של הצדיקים, שוודאי שזה הנאה לנו והנאה לכל העולם כולו. בפרט בעת כזאת שעומדים עלינו כל פעם וכל יום לכלותנו, ואנחנו צריכים להראות שכוח התורה זה הדבר היחיד ששומר אותנו ועושה את עם ישראל לעם. יש לי את הזכות, אני הקטן, לארח ולקדם בברכה את הגאונים שהגיעו לכאן, כל אחד לפי כבודו ומעלתו. חלקם יושבים בשולחן הזה וחלקם מזכה הרבים, רבני בתי כנסיות, רבני קהילות, הם יושבים, כולם השם עליכם יחיו, ברוכים הבאים, ימשיכו להגדיל תורה ולאדירה ולהפיץ את אור השם בעולם. יש לי הזכות והעונג לקדם בברכה את הרב הגאון מרא דאתרא של גבעת זאב, הרב יוסף טולדנו, שיפתח ויישא דברי ברכה לכבודה של תורה. בכבוד הרב. טוב, ברשות המרא דאתרא, רב בית הכנסת, הרב הגאון, הרב אלון עטיה, כבוד הרב הגאון, הרב רז, כבוד הרבנים הגאונים, הרב סופר, הרב אזולאי, וכל הרבנים, כל אחד לפי כבודו ומעלתו, כבוד חתן המסיבה, הרב יניב כהן, שזכה ברוך השם בשעה טובה ומוצלחת לסיים את הש"ס מתחילתו ועד סופו בקיום בלכתך בדרך. הרב יניב סיים את הש"ס בנסיעתו מגבעת זאב לירושלים, מירושלים לגבעת זאב מדי יום ביומו במשך 5 שנים. תמידין כסדרן, לא איבד רגע אחד, וקיים ודיברת בם בשבתך בביתך ולכתך בדרך שוקבך ופקומך. אז הנה ברוך השם ממנו אנחנו יכולים ללמוד, לנצל כל דקה ודקה, אפילו בשעה שהאדם הולך בדרך, שלא יפנה את ליבו לבטלה, אלא לדברי קדושה, לדברי רבותינו, דברי תורה, שהם כאש, הלא כל דבריי כאש נאום השם. כל מי שמדבק בתורה, מדבק בקדוש ברוך הוא. שהקדוש ברוך הוא אש אוכלה הוא, ומדבק בקדושה, בטהרה. לכן אנחנו מאחלים לו שיהי רצון כשם שזכה לסיים את הש"ס, כך יזכה ללמוד ולחזור עליו, ללמוד ולמד, לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה. חזק ואמץ ויהי השם עמך. הרב יניב נותן לנו דוגמה טובה איך לנצל את הזמן, איך אדם יכול להספיק את כל הש"ס. כמו שאמרו חז"ל, פרוטה לפרוטה מצטרפת לחשבון גדול, דף לדף מצטרף למסכת, ומסכת למסכתות הרבה, עד שהאדם מסיים את הש"ס מתחילתו ועד סופו. אשרה ואשרי חלקו. המשנה הברייתא האחרונה במסכת נידה עוסקת בתנא דבי אליהו, כל השונה הלכות בכל יום, דהיינו שונה הלכות, לומד משנה, ברייתא, הלכה למשה מסיני בכל יום, מובטח לו שהוא בן העולם הבא, שנאמר, הליכות עולם לו. אל תקרא הליכות, אלא הלכות. על ידי ההלכות האדם זוכה שכל העולם הוא לא. פשטות הפירוש הפסוק הוא, מהלכי העולם כולם שייכים לאל יתברך.
לפיכך יעשה בהם כרצונו להגביה את זה ולהשפיל את זה, לגרש את זה ולהנחיל את זה, הכל בידו. טעם הדבר שאמר הליכות עולם לא, כי העולם מתנהג על פי מהלכי הגלגלים והכוכבים, כך מפרש הרד"ק, חבקוק. למה המסכת מסיימת בדבר של הברייתא הזאת, תנא דבי אליהו כל השונה הלכות. ישנם מסכתות בסימן בנייך, דהיינו מסכת ברכות, נזיר ונידה, יבמות, כריתות ותמיד, מסיימות בברייתא של תנא דבי אליהו מבית מדרשו של אליהו. כדי לסיים בדבר טוב, על פי דברי הגמרא בברכות, כן מצינו בנביאים הראשונים שסיימו את דבריהם בדברי שבח ותנחומים. מסכת ברכות מסתיימת בשלום, משום שכל הברכות חותמים בשלום. כמו ששנינו בספרי דברי רב, פרשת נשוא, רבי אלעזר הכפר אומר, גדול השלום, שאין חותם כל הברכות אלא בשלום. שנאמר, יברך השם וישמרך, ישם לך שלום. כן הוא בדברים רבה, בסוף פרשת שופטים אמר רבי לוי, חביב הוא השלום שכל חותמיהן של ברכות אינם אלא בשלום. קריאת שמע חותמת בשלום, פורס סוכת שלום, התפילה חותמת בשלום, ברכת כהנים חותמת בשלום, וישם לך שלום. במסכת דרך ארץ זוטא פרק השלום נאמר, כל הברכות והתפילות חותמים בשלום. לכן מסתיימת מסכת ברכות בשלום, תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם. מסכת יבמות גם כן מסתיימת במאמר זה של שלום, בגלל הדרשה שבמסכת כתובות שדרשו את המקרא בתהילים, וראה בנים לבניך שלום על ישראל, שאמר רבי יהושע בן לוי, כיוון שבנים לבניך שלום על ישראל, דלא עטה לידי חליצה וייבום. לכן מסתיימת מסכת יבמות בשלום שמונע את החליצה והייבום. בנוסף על כך מצינו במסכת יבמות שהלכות חליצה וייבום נקבעות על פי הכתוב במשלי, דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. כאמור, ולא נעשה מתים כחיים לעניין ייבום. תלמוד לומר, דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. מסכת נזיר גם כן מסתיימת במאמר השלום של רבי אלעזר, אמר רבי חנינה, משום למדנו בברכות, מסכת אותה רבי אומר, למה נסמכה פרשת נזיר לפרשת סוטה, לומר שכל הרואה סוטה בקלקולה יזיר עצמו מן היין. והרי למדנו בספרי, פרשת נשוא, בפרקי השלום, גדול השלום, שם שנכתב בקדושה נמחה למים בשביל להטיל שלום בין איש לאשתו. והנזירות שבכוחה למנוע קלקולה של הסוטה מביאה לשלום ללא מחיקת השם הקדוש על המים. לכן מסתיימת מסכת נזיר בשלום, וכן מסכת נידה שעוסקת בענייני טהרת המשפחה מביאים שלום בין איש לאשתו. וכן מסכת כריתות מסתיימת במאמר השלום, משום שבכל מקום שכתוב בתורה ונכרתה נפש ההיא מעמיה או מקרב עמיה, מפרשים חז"ל ועמש בשלום, כמו שמצינו במחילתא בתחילת פרשת כי תישא על הפסוק, כי כל העושה במלאכה ונכרתה הנפש ההיא מקרב עמה ועמה בשלום. וכן מצינו בתורת כהנים בסוף פרק י"ד על הפסוקים ונכרתה הנפש ההיא מעמיה ועמה בשלום. כמו כן נדרש בויקרא רבה על הפסוק בשחוטי חוץ, ונכרת האיש ההוא מקרב עמו ולא עמו, ועמו בשלום. כן מצינו שם על הפסוק ויקרא לעניין אכילת דם, והכרתי אותה מקרב עמה ועמה בשלום. ועל הפסוק ויקרא לעניין מולך, והכרתי אותו מקרב עמו ועמו בשלום. בסוף הפרשה והכרתי אותו מקרב עמו ועמו שלום. כן דורש התורת כהנים את כל הכתובים בהם כתוב והכרתי ונכרתה ונכרת מקרב עמו מעמה ועמו שלום, או ועמו בשלום, משום שהאדם המתחייב כרת נידון כעבר זר לאומה כולה.
כשכורתים את האבר הזר מהגוף, נרפא העם כולו, ועמו בשלום. כמו שכותב הרמב"ם בפרק ב' מהלכות ממרים, מכיוון שכל עונש כרת מביא שלום לעם, לכן מסתיימת מסכת כריתות במאמר השלום. בזמן שיש שלום, תתרבה הששון והשמחה, כן יהיה רצון במהרה בימינו אמן. ראינו מוריי ורבותיי את המסכתות האלה שסימנם בנייך, מסתיימת בברייתא שלנו שתנא דבי אליהו, כל השונה הלכות בכל יום, מובטח לו שהוא בן העולם הבא, שנאמר הליכות עולם לו, התקרא הליכות אלא הלכות. נסיים מתוך פרשת השבוע שנקרא בשבת בעניין ונתת אל החושן המשפט את האורים והתומים, והיו על לב אהרון בבואו לפני השם, ונשא אהרון את משפט בני ישראל על ליבו לפני השם תמיד. אורים ותומים זה כוח אלוהי הפועל בחושן שמשיב לשואליו בענייני ציבור של ישראל. אורים ותומים נקראו על שם שמאירים ומפרשים את דבריהם ומשלימים את דבריהם שהתקיימו, ועוד על שם שהם מאירים לישראל ומתמים להם את הדרך ילכו בה כשישראל הם תמימים. בעלי התוספות פירשו אורים מלשון מדינות ותומים מלשון גבולים על שם התחומים של כל שבט שהיו באבני החושן ונקראו משפט, כמו שנאמר ושאל לו משפט האורים, לפי שהם כדין שאינו חוזר, שאף על פי שגזירת נביא חוזרת, גזירת אורים ותומים אינה חוזרת. מפרש רש"י הוא כתב המפורש שהיה נותנו, אורים ותומים זה כתב המפורש שהיה נותנו בתוך כפלי החושן, שעל ידו הוא מאיר דבריו ומתמם את דבריו. שהיו האורים ותומים מאירים עיני הכהן באותיות שהיו בולטות מן החושן, ועדיין לא ידע לחבר האותיות ולסדרן אל התיבות, עד שמכוח התומים באה מחשבה בלב הכהן לחבר האותיות ולעשות אותם תמימים. ובגמרא במסכת יומא פירש רש"י מאיר דבריו, שמפרש דבריו ומתמם דבריו, שאין גזרות חוזרות כגזירת הנביא שחוזרת לפעמים, כיונה בן אמיתי. במקדש שני היה חושן, שאי אפשר לכהן גדול להיות מחוסר בגדים, אבל אותו השם לא היה בתוכו, ועל שם אותו הכתב הוא קרוי משפט, שרק עניין המשפט שהוא דבר נוסף על עצם החושן תלוי בכתב של האורים ותומים, אבל גוף ועצם החושן, הבגד, הוא שלם, הוא גם בלא האורים ותומים, ואין הכהן הגדול מחוסר בגדים בזה. אבל מכל מקום החושן נקרא חושן המשפט, על שם האורים והתומים שבו, או על שם פעולת האורים והתומים שמאיר דבריו, כי האותיות שבחושן היו מאירות, שנאמר ושאל לו במשפט האורים. את משפט בני ישראל ונתן אל חושן המשפט את האורים ואת התומים, והיו על לב אהרון בבואו לפני השם, ונשא אהרון את משפט בני ישראל, דבר שהם נשפטים ונוכחים על ידי אם לעשות דבר או לא לעשות דבר. ולפי מדרש אגדה בזבחים שהחושן מכפר על מעוותי הדין, נקרא משפט על שם סליחת המשפט. האורים היו מזהב וכסף והתומים מחומר מושלם אחר. האורים והתומים היו סוד מסור למשה מפי הגבורה, וכתבם בקדושה והניחם על החושן. גם מסביר הרמב"ן למה נקרא שמם אורים ותומים, אורים שמאירים את דבריהם, תומים שמשלימים את דבריהם. והיו על לב אהרון, ונשא אהרון את המשפט בני ישראל. מה הכוונה שאהרון נשא משפט בני ישראל? דבר שהם נשפטים ונוכחים על ידו האם לעשות דבר זה אם לאו. שאהרון יתפלל עליהם שיזכו במשפט, שאהרון יזכור תמיד את בני ישראל במחשבתו, בתפילותיו, שאהרון יישא ויזכיר לפני השם מה שהחושן יגיד שהם צריכים. והיה על אהרון לשרת ונשמע קולו בבואו לקודש לפני השם ופצתו ולא ימות. נשמע קולו של מי נשמע? כל הפעמונים שנוקשים זה לזה. ועוד כשאהרון ישרת בבגדים אלו ישמע קולו ותתקבל תפילתו. מה טעם שיהיה קולו נשמע? שיהיה כי מבקש רשות להיכנס לקודש, כמו שמקיש תחילה על דלת המלך, שלא להתחייב מיתה עבור כניסתו הפתאומית. ועוד מסביר הרמב"ן
כדי שמלאכי השרת העומדים לשרת שם לפני השם יפנו מקומם שיוכל לעבוד בייחוד, וכן שלא יזיקו, ועוד כדי שידעו ישראל זמן העבודה, ובכך הם יכוונו את ליבם לאביהם שבשמיים בזמן שכהן גדול עוסק בעבודתו. ועוד שיהיה ניכר ונבדל משאר הכהנים, שבעוד שיהיה נשמע כל אהרון ותהא תפילתו נשמעת ומתקבלת, כיוון שציווה הבורא וכל אדם לא יהיה באוהל מועד בבואו לכפר, לכן ציווה שיהיה נשמע קולו בבואו ויתרחקו השומעים משם. יהי רצון מלפניך השם אלוהינו ולאבותינו שיבנה בית המקדש במהרה בימינו ותן חלקנו בתורתך. מסביר המהר"ל מה העניין של בניין בית המקדש ותן חלקנו בתורתך. אומר שבית המקדש זה אורו של עולם, זה ליבו של ישראל, והתורה זה ההיגיון האלוהי, מכוונים כנגד הלב והמוח. הלב זה האיבר העיקרי של האדם, והמוח זה האיבר החשוב בראש האדם. שהלב יהיה קשור לבית המקדש והמוח יהיה קשור ללימוד התורה. אז אנחנו מאחלים לרב יניב כהן, כשם שזכה לסיים את כל הש"ס, כך יזכה להתחיל את הש"ס מחדש וללמוד ולמד, לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה. יזכה בעזרת השם ללמוד עוד ספרים ועוד כהנה, שהתורה היא ארוכה מארץ מידה ורחבה מן ים, חזק ואמץ ויהי השם ממך. מזל טוב, מזל טוב. מקבלים בברכה גם הרב הגאון הרב עוזרי כהן, רב בית הכנסת איילת השחר, יותר ברוכים הבאים. הציבור מוזמן לנטילת ידיים. מי שלא יכול לעבור יגיעו אליו עם נטילת ידיים, בבקשה. דברי תורה ודברי ברכה את הרב הגאון הרב אלעזר זאב רז, רבה של תל ציון, בבקשה. ערב טוב, שלום לכולם. ערב של שמחה, סימן טוב, מזל טוב לחתן הערב רבי יניב כהן. באמת היה צריך לעשות את הסיום הזה במקום הגדול של 22,000 כנגד 22 אותיות התורה. אבל טוב, זה פעם ראשונה בעזרת השם. נברך אותו, יהי רצון שיזכה באמת לגדול בתורה ויראת שמיים. יש לו שאיפה גדולה מאז שאני מכיר אותו, הוא החבר של בני, שיהיה בריא. אז יש לו שאיפה גדולות ובעזרת השם חדיו לגאול. רבותינו אומרים שהברכה היא אשר קידשנו טוב ציוונו על דברי תורה. יש מסחאות שלעסוק בדברי תורה. מגן אברהם אומר שצריך לברך לעסוק בדברי תורה, ככה הגרסה של חכמי אשכנז.
הפרי החדש אומר, אם לעסוק בדברי התורה, מה יעשו בעלי בתים, לא שכולם יכולים להבין דברי התורה וזה, אז איך, מה יברכו? ולכן לא מדבר לעסוק בדברי התורה, שזה משמעותו יותר עמקות וכו', אלא הכוונה ללמוד תורה. הפרי מגידים אומר, זה בכלל לא, זה לא שאלה, הוא אומר, לעסוק בדברי התורה, כל דהו משמע, כלומר שאדם עוסק בתורה, אתה קורא את התורה, שאדם לומד בתורה, זה נקרא שהוא עוסק בתורה. לצערנו הרב, יש, אני אספר לפני זה סיפור אחד, אני לא אעריך עכשיו בדברי התורה, אפילו שבאמת היה ראוי להעריך בדברי התורה, אבל נשאיר את זה לחתן הערב שהוא יעריך לנו קצת בדברי התורה. אני אספר סיפור, היה בחורצ'יק אחד, שנפשו חשקו בתורה, והיה תופס בשעות הפנאי שלו, שיש לו בישיבה, מסכתות האלה שיש, אתם יודעים, יש שוטנשטיין, מטיבתא, והיה קורא, לומד, דף אחר דף, סיים מסכת ברכות, בצד, תענית הקטנים האלה, אחר כך מישהו שם, איזה חכמולוג אחד, מתוך הישיבה, ראה אותו, אומר לו, מה, זה לא עמל התורה, אתה הכל מבקשים לך, זה לא עמל התורה. החליש אותו, אז הפסיק. הוא לא מסוגל לשבת להאמין את הגמרא עם רש"י, חדל, הפסיק ממעשיו. מה קרה בסוף? נהיה בטלן. מי יישא בעונש הזה? זה. עמל התורה, יש בזה כמה משמעויות. מי שיסתכל יראה כמה משמעויות. עמל התורה, הכוונה להבין, לעסוק בתורה. עמל התורה, שאדם יושב ולומד ושוקד בתורה, כמו שידוע מדברי המאירי. השקידה בתורה, לעמול, לשבת, ללמוד את התורה. זה מה שאומר הפרי החדש, הפרי מגדים בסימן מ"ז. לעסוק כל דהו משמע. אומר רבנו זלמן, וכי בעלי בתים שלא מבינים את התורה בעמקות או שרק קוראים, לא מברכים אשר מותר להם ללמוד מילה אחת, אפשר ללמוד דברי תורה, מה שנקרא דברי תורה, מותר להגיד דברי תורה. אז גם שאדם לומד טוב. בזמן הזה, בחור ישיבה, שיגיד שהוא לא יכול לסיים את הש"ס, זה אי אפשר לו באיזה תיאור שלילי לכנות אותו. ולא רק בישיבה. כל אדם מישראל, מי שמניח תפילין, מי שהולך על 2, כל אדם מישראל יכול ללמוד את כל התורה כולה היום. היום דף, מחר דף, וכן הלאה. היום ברוך השם יש שיעורים, היום ברוך השם יש ספרים מתורגמים, אתה רק צריך, רק תקרס. הנה כמו שהגמומת, הרי שולחן, הרי אוכל, הרי הכל, רק תלעס, רק תוכל, רק לשקוט בתורה. ככה אדם גודל בתורה, זה בין שאדם תמיד חכם מבין, בין שאדם לא מבין. ואגב, גם בדברים האלה שיש הכל פירוש, מי שיותר חכם ומשכיל רואה למטה בהגאות, דברים נפלאים שהוא לא היה מוצא אותם לעולמים. אז אם כן, עד הבא, אולי הערב הזה יהיה חיזוק לכל אחד ואחד מאיתנו, שנזכה ללמוד דף אחר דף, מתי שזה יהיה. יש ספר שנקרא רחמי אב, רבי יעקב קטינה, היה עבדין חוסט שם בזמן תלמידי החתם סופר, אז הוא כותב שם, באות לימוד אני חושב, אומר, וליבי אומר לי, שכל אדם שהוא לא ברחי להשיג ללמוד תורה, או אדם שיכול להשיג, אבל הוא טרוד, כן? יש הרבה אנשים שבתחילת חייהם למדו בישיבה או עסקו בתורה ואחר כך פרשו לעבודה, גם העבודה זה מצווה. לא יכולים ללמוד, אז מה רפוי ידי מן התורה? ליבי אומר לי שילמוד את המשניות וגמרא באמירה בעלמא. רק לגרוס, רק יקרא. כאן הרב מתכוון, בהמשך הזמן גם אדם ייכנס בליבו חמודה דאורייתא והוא ילמד. אבל העיקר ללמוד בתורה. גם האריזה לומד בשאר המצוות דבר דומה לזה. מאדם שיכול לעסוק בתורה לעמול, יש שעתיים והשאר הזמן, למד במדרשות ובסודות התורה. אדם לומד את התורה, נכנס בו החשק אל התורה. וזה ההזדמנות הערב הזה לחזק את כולנו. לא אני קטן לחזק, אני אומר מה הדברים שכתובים. לשבת כל אדם, בן בעל בית, לא יגיד אני עובד, אני לא בחור ישיבה. אתה מניח תפילין כל יום, אתה רוצה להיות דתי כל יום, גם אתה יכול ללמוד את התורה, לא משנה. אבל אני אין לי שכל, אני בקושי יודע לקרוא, בלי אותיות, בלי ניקוד בקושי אני יודע לקרוא, גם אתה תצליח להבין בתורה. רק כשאדם יתחיל בתורה, כשהוא פותח לו את הכל. אתה תדרוך בבית הכנסת, האצבעות שלך יפתחו את הספר, והקדוש ברוך הוא יפתח לך אחר כך את התורה.
שמזכנו שנזכה ללמוד תורה וללמדה, לשמור ולעשות ולקיים. ונברך את החתן רבי יניב היקר הזה, שזה נשמה מאוד גדולה, אוהבת תורה. לפי זה רואים מה הנשמה שלו, נשמה גדולה שאוהבת תורה וצריך ללמוד ממנו. אוהב ספרים, אוהב לחטט, אוהב לחפש, כן, כמו שאתם אנשים אוהבים לחטט בענייני העולם הזה דברי חכמות, כן, לא שטויות אפילו, אוהבים ככה, סקרן זה נקרא, כן, חטטן, זה חטטן בתורה. הנה איך זכה לסיים את הש"ס. תלהב, מסכת זאת מסכת, ועוד אני מברך אותו שיהיה רצון, שיזכה לעלות מעלה, וכן יהיה רצון ולומר אמן. אני מברך את ברשות כל הרבנים, לא, מרוב שהתרגשתי, לא אמרתי ברשות הרבנים, שיהיה רצון שיזכות המרא דאתרא, הרב יוסף, והרב אלון, והרב עזריאל, יזכו להגדיל תורה ולהדירה, ירביצו תורה, בבריאות איתנה, בנחת, וכן יהיה רצון ולומר אמן. מקבלים בברכה, מזמינים, כבוד הרב הגאון, הרב עזריאל כהן שליטה, רב בית הכנסת איילת השחר, ראש הכולל, אמר לנו דברי תורה ודברי ברכה, בכבוד. כן, דברי ברכה בלבד, כי אני לא כל כך מרגיש טוב, באתי לכבד, אז קודם כל ברשות כבוד המרא דאתרא, ברשות כבוד הרבה של תל ציון, הגאון רבי אלעזר זאב רז, מרא דאתרא, רב בית הכנסת, הרב הגאון מזכה הרבים רבי אלון עטיה. מה שדיבר כאן קודם הרב רז, אז באמת יש פה את הכלים, זה הוא לא יודע, אבל אני אגלה. יש פה את הכלים, לומדים פה אברכים, כל יום ויום, לומדים גמרא, אז אפשר, באמת אפשר, זה ההוכחה. אפשר לסיים פה מסכתות, יש אברך שמוצמד בכל בעל בית, מי שרוצה ללמוד, בוודאי שיכול. אפשר להשיג, ויש הרבה הוכחות לזה מאנשים שאנחנו מכירים, שבאמת לא ידעו להחזיק ספר. אבל הגיעו לסיומי מסכתות, עוד לא שמעתי סיימו את הש"ס, אבל הגיעו לסיומי מסכתות. אז כמו שאמרתי, אני רק רוצה לברך. חשבתי, כשהרב יניב הזמין אותי לסיום, לא ידעתי שאני אצטרך לקום מהמיטה החולה ולבוא לדבר, אבל חשבתי על זה, באמת שהתאמצתי, אבל אני מרגיש חובה גדולה. אמרתי, אם כתוב הלל מחייב את העניים, יוסף מחייב את הרשעים, באלעזר וחסון מחייב כתוב מחייב את העשירים. אמרתי, הרב יניב מחייב את כולנו. אני זוכר את הרב יניב כבר 20 שנה, כן, הרב יניב? אולי יותר מ-20 שנה. אפשר להגיד עליו כמו אברהם אבינו. הוא התחיל את הדרך שלו לבד. הנה אבא שלו נמצא פה, זוכר אותו שהיה גר פה, הוא היה בא לבית הכנסת, מרשה לי להגיד, נכון, לפעמים בלי אבא, לפעמים איתו. התחיל בכוחות עצמו ממש, ממש בכוחות עצמו. זוכר שהתחיל בתור בחור צעיר, אם אני לא טועה בגיל 15, אולי אפילו לפני. ממש בכוחות עצמו, לאט לאט, והתשוקה שלו
והרצון שלו, כמו שהזכיר קודם הרב רז, החשק שלו והציפייה שלו, אין אצלו מושג כזה של ייאוש, אין מושג כזה של אני לא יכול. הוא התחיל, אני חושב שכולם מכירים פה את הספרייה שלו במאורות הגבעה, יש לו ספרייה פרטית, גם ספרי קבלה למי שלא יודע, גם בזה הוא לא טמן ידו, ממש בכל הפרדס. סיים ש"ס, אולי גם עוד מעט יזמין אותנו לסיום 8 שערים, לא רק כזו. כן, יזמין אותנו, בעזרת השם נבוא. ירושלמי, השם מזכה אותו לסיים עוד ועוד, בבלי וירושלמי ועוד ספרים, ממש להשתלם בכל מקצועות התורה. זה לא להשתלם, אנחנו לא מחפשים להשתלם. חכם בן ציון היה אומר שלא משתלמים, זה לא, אין מושג כזה להשתלם, אלא יש לנו חובה ללמוד את כל התורה כולה. והרב יניב מחייב אותנו. הוא התחיל, אני חושב, לא לפני הרבה שנים. והגיע למעלה, ועוד הדרך ארוכה לפניו, יעלה עוד מעלה במעלות התורה והיראה, ויזכה לשבת על התורה ועל העבודה, קדושה וטהרה מתוך יישוב הדעת ושמחה, אמן ואמן. אני מתנצל. הרב הגאון, הרב נריה שירה, רב בית הכנסת מאורות הגבעה, בבקשה. מתחיל בכבוד אכסליה, ברשות הרבנים, ברשות אמרא דאתרא, אני אומר כמה מילים לכבודה של תורה. אנחנו עוסקים בפרשיות של המשכן. כשסיימו את מלאכת המשכן, אז ניגשו, אז כל העוסקים לפני משה רבנו, ומשה רבנו ברך אותם. אומר רש"י, מה הוא ברך אותם? וינום השם אלוקינו עלינו מעשה ידינו קונה, עלינו מעשה ידינו קוננהו. יהי רצון שתשרה שכינה במעשה ידיכם. זה הברכה שברך משה רבנו את כל העוסקים במלאכת המשכן. זאת אומרת שכל המשכן הזה שעשו אותו, אם לא הייתה שורה שכינה, לא שווה כלום. הכל התכלית היא שבסוף תשרה השכינה. כמו שמסבירים המפרשים על הפסוק, ככל אשר אני מראה אותך את תבנית המשכן, שפירושו של דבר שעשו את כל הכלים ואת כל העניינים לפי העולמות העליונים כדי שתשרה השכינה. יש כללים להשראת השכינה, צריך שהדבר יהיה מכוון כנגד הדברים בשורשם, לא כל דבר. לכן מסבירים המפרשים העמק דבר שבבית שני לא שתה השכינה כמו בבית ראשון וכמו במשכן, כיוון שלא ידעו עקב הזמן, מי שעסק בזה אחרי הגלויות לא ידעו לכוון את כל העניינים כמו שעשו את זה בזמן של שלמה המלך ולפני כן בזמן משה רבנו. לכן לא שתה השכינה כי לא כיוונו את זה לפי כל העניינים של העולמות העליונים, לכן לא שרתה שם. אז התכלית היא שתשרה שכינה. אנחנו מקדמים בברכה את
אנחנו מקדמים בברכה את הגאון הגדול, גדול מזכי הרבים בדורנו, מקים עולה של תשובה עשרות בשנים, ראש מוסדות תורה חיים בארץ ובעולם, הרב הגאון, הרב ראובן אלבז, שבא לכבודה של תורה, לכבוד הרב יניב כהן שמסיים את הש"ס, שהוא ברוך השם מלווה שנים רבות בעצה ותושייה כדי להגדיל תורה ולהאדירה, והחתן אמר שהוא לא מסיים בשום אופן עד שהרב לא יגיע. עד עכשיו תכף כל מי שחיכה ומיהר, בעזרת השם גם הסיום יגיע. רק נשמע את הסיום של הדברי תורה של הרב, היה באמצע, ולאחר מכן בעזרת השם יהיה סיום. בכבוד. כמו שאמרנו, שמשה רבנו ברך את כל העוסקים במלאכת המשכן, שתשרה שכינה במעשה ידיהם, שזה התכלית. וכרגע שאין לנו בית המקדש שבו היה מקור של השראת השכינה, אז כמו שכותב הבח בסימן מ"ז בשולחן ערוך, שהדבר החזק ביותר שהמשרה שכינה בעם ישראל זה לימוד התורה. קדושת התורה, קדושתה מאוד גדולה, שזה הלשמה, כמו שמעריך שם הבח, שכותב שהדבקות בתורה גורמת להמשיך שפע אין סוף ברוך הוא לתחתונים, לכאן, ועל ידי זה והיה המשכן אחד. אנחנו זוכים על ידי זה, על ידי השפע הזה שנמשך, כמו שמעריך בזה הרמח"ל בספרו דרך השם, שיש השפעה אחת גדולה מעין מציאותו יתברך, שהיא נקראת התורה הקדושה, שאין לנו שום תפיסה בזה, שאדם עוסק בתורה, הוא זוכה להשפיע שפע אור עליון, שפע קדוש ונורא שאין לנו תפיסה בו, לכאן לעולם הזה, על ידי הלימוד, כל לימוד שאדם עוסק בו, פשט, רמז, דרש וסוד, וזה הדבר הזה, הוא מתחבר על ידי זה לקודשא בריך הוא, והדבר הזה הוא גורם שבעצם שתשרה שכינה בעם ישראל, ועל ידי זה הוא מקרב את הגאולה. ובעזרת השם אנחנו זוכים פה להיות בסיום הש"ס, שזה הדבר החזק ביותר והכוח המגן של עם ישראל, הארון, שעל זה היו קרובים, שבזה עם ישראל היה מתחבר לקודשא בריך הוא, נזכה בעזרת השם שלייחד קודשא בריך הוא שכינתה אמן על ידי לימוד התורה. אנחנו מקדמים בברכת ברוך הבא את הרב הגאון, הרב אליהו אלחרר, רבה של מודיעין, לכבודה של תורה, ברוך הבא. שמעון, תכניס בבקשה את כל מי שבחוץ, כל הטורחים לכבוד התורה הקדושה. עכשיו זה הרגע של הסיום בעזרת השם, שכולם יזכו. הרצל, כולם פנימה בעזרת השם. כל מי שמאחורי הקלעים, וברוך השם דואג כבר כמה זמן שהכל יהיה כמו שצריך. זהו, כולם נכנסו, שלום? כן? יש לנו את העונג והכבוד להזמין את הרב הגאון, הרב יניב כהן, שיסיים עכשיו את מסכת נידה ועימה את כל הש"ס, התלמוד בבלי, ויזכהו השם, יסיים את הירושלמי וכל הספרים הקדושים בעזרת השם בבריאות ונורא מעליה, בכבוד. Good night, my boy.
ישמחו השמיים ותגל הארץ. שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. דבר ראשון, אני רוצה להגיד לכם שזה, אולי לחדש לכם, שזה לא רק סיום שלי פרטי, אלא גם זה סיום של כל אחד ואחד מהמשתתפים פה. כמובן שיש לו חלק בסיום הגדול, כמובן שזה החלק שלכם גם כן. כל אחד ואחד שיש פה, זה קידוש השם. אז דבר ראשון גם כן, לכבוד האכסניה, לרב הגאון, המזכה הרבים, בן מפיק מרגליות, הרב אלון עטיה, שליטה, שנתן לנו פה את המקום הקדוש הזה, היכל המלך, שממש סייע רבות בכל הדרך שהכל יצליח והכל יהיה כשורה, וכמו כן לגבי הנאמן, רבי עופר, מגיע לו מחיאות כפיים. שממש טרח וארגן שהכל יהיה כשרות למהדרין מן המהדרין, ושיהיה ברוך השם שיהיה בשפע ולא יחסר שום דבר. כמו כן, אני מודה למרד האתרא, הרבי יוסף טולדנו שליטה, שזכיתי להיות שכן שלו כבר ברוך השם 6 שנים מי שהתחתנתי, יותר נכון 8 שנים שהתחתנתי, אבל שעברתי לפה בערך 6 שנים, זכיתי להיות שכן שלו וממש ליווה אותי לאורך כל הדרך בעידוד, בעצה, בברכה. וגם כן תודתי לרבי אליעזר רז, שליטה הרבה של תל ציון, שבא לכבד אותנו במעמד הגדול, וכן לידיד נפשי הרב אליהו אלחרר, הרב הראשי למודיעין, שזכיתי בתור בחור להכיר אותו 5 שנים יד ביד. הייתי הולך איתו לבתי כנסיות, כמו שאומרת המשנה באבות, הווה מתאבק באפרת תלמידיהם של תלמידי חכמים. אז הייתי, כמו שמדובר על רבי ישוע גדולה שמומשה יותר מלימודה, אז הייתי משתדל לקיים את זה. אמרתי, טוב, לפחות אני לא תלמיד חכם, לפחות נסתדל לקיים את זה, להשתדל להתאבק בתלמידי חכמים. ואחרון חביב, למורנו ורבנו עטרת ראשנו, ראש ישיבת אור החיים מוסדותיה, גדול מחזיר התשובה בדורנו, הרב ראובן אלבז שליטה. שאני חייב להגיד לכם, ממש התרגשתי שהוא זכינו, איך אומרים, משנכנס אדם מרבים בשמחה, כמובן ששמחה של תורה עכשיו, קל וחומר שמורנו ורבנו שזכינו שהגיע לפה לשמח אותנו, שזה שמחה הכי גדולה שיש. ומצאתי רמז, ברשותכם, בפרשה, שנייה אחת, מישהו מתרגש. זה השבוע, קניתי את זה. תשתה קצת. אז אומר, כתוב, אתה תצווה בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך כתית למאור לעלות נר תמיד. אז מפרש פה הרב, זה ספר עוז והדר, ספר נדיר אמנם, לפי נאו דעתי, לא ראיתי אותו בחנויות ספרים. הרב ראובן בן דוד. לא היה מוכר. הכרתי את הצדיק הזה. היה באשקלון, היה ראש מועצה דתית. היה רבי ראובן בן דוד, זה אבא של רבי סעדיה בן דוד, בהר נוף, ורבי יהודה בן דוד באשדוד, כל הבנים שלו. אני הכרתי אותו, את החמוד הזה, צדיק. הוא היה ראש מועצה דתית, אבל היה מקובל וצדיק, ראש מועצה דתית, פקיד במועצה דתית, פקיד. אבל מה? כל עיתותיו, כל שנייה שהייתה לו, היה מקדיש אותה לתורה. וקם מוקדם, ויושב ולומד, וחיבר איזה 20 ספרים הוא חיבר. גליה רזיה, בני ראובן,
המון, מה מילתא בטעמה? יש עוד ספרים, ממש, אני אומר, תראו מה זה, פקיד, אבל מה? חסידה קדישה, תראו מה זה, ופה אנחנו שומעים דברים, תמשיך. אני אחי. אז ברשות מורנו ורבנו שליט"א, אז אומר כאן, אני אקריא ממש בקיצור, אומר בכל עת יהיו בגדיך לבנים ושמן על ראשך עד יחסר, וזך זה רמז לעסק התורה שבזכותה יהיו נגאלים, וזך גם כן זה רמז לתורה שיש זך אותיות, כ"ב אותיות התורה ו5 אותיות מנצפח, ולכן היא רמוזה במילת זך. לומר לך שצריך שיהיה תיאורתו של כל אחד ואחד זך בלי שמרים, כן? ומה זה כמובן? זה גם יצר הרע, סור שבעיסה מעכב זה יצר הרע, שיהיה זך בלי שמרים. אומרת הגמרא, מסכת פסחים, אמר רבי יהודה בדף נ', לעולם יעסוק האדם בתורה שמתוך שלא לשמה בא לשמה. בהתחלה אדם לומד בשביל להיות רב, בשביל להיות זה, בשביל פה, בשביל לקבל איזשהו משהו, כל מיני דברים שלא לשמה, ועם הזמן הוא בסוף יבוא לשמה. כך אומר גם הרמב"ם בפירוש המאוד שניות למסכת מכות, שלמה אנחנו אומרים, כל יום אנחנו אומרים את זה. רבי חנניה בן הקשה אומר, אין אחד שלא יודע, אפילו בתוך שנה תעיר אותו, הוא יודע, יגיד לך את זה בעל פה. רבי חנניה בן הקשה אומר, אתה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפעמים תורה ומצוות. אומר הרמב"ם בפירוש המאוד שניות למסכת מכות, למה השם הרבה לנו הרבה מצוות? למה הביא לנו תרי"ג? תמיד מצווה אחת, מצוות סוכה, מצוות ציצית, אומרת הגמרא, מצווה שקול כנגד כל המצוות. למה דווקא תרי"ג מצוות? למה הרבה מצוות? יש כאלה אומרים, קשה להיות יהודים, זה לא נכון, הפוך. כיף להיות יהודי, זה צריך להיות שמח שזכינו ברוך השם שנתנו את התורה הקדושה, שזכינו להיות יהודי. למה אבל תרי"ג מצוות? אומר הרמב"ם, כדי שמצווה אחת לפחות תעשה אותה דשמה. מצווה אחת לפחות תעשה אותה בלי שום נגיעות, רק לשם השם. אז זה לפי אני יודעתי, גם כן רמז פה, זה מה שהוא רוצה להגיד במילת זך, בלי שמרים. אולי יזכה לעשות מצווה אחת נקייה. לכן הרבה הרבה מצוות. בסדר, זה טוב מאוד, מצוין. כדי צריך לעשות כל המצוות. אבל אולי אם לא יעשה את זה, לפיכך ירבון, יפה מאוד. זה טוב, זה דבר שבאתי להגיד, עוד רמז על מורנו הרב. אז אומר כאן, פרש רש"י דהיינו שיהיה נעים הליכות ונאה דורש, נאה מקיים. מה זה כתית? זה רומז שאפילו אם כתית בגלות, אפילו אך יהיו לומדים בתורה. עוד אומר כאן במדרש, אמר הקדוש ברוך הוא, אותי עזבו ותורתי שמרו, כי המאור שבה מחזירה למוטב. רוצה לומר, מאור שבה שהוא יחזרו למוטב. ועל ידי זה יזכו שבני בית המקדש ויזכו לעלות בו נר תמיד. אמרתי בדרך רמז, לפי אני יודעתי הדלה, זה מרומז על מורנו ורבנו שליט"א. מי זה המאור? זה מורנו ורבנו. כל אחד שרואה אותו הוא מאיר לו פנים. כל אחד שרואה אותו הוא מחיה אותו. כל אחד שרואה אותו הוא ממש, אפילו שיהיה הכי רחוק, אתה רואה אותו שהוא מתקרב לתורה, מתקרב למצוות. אני מסכים. שאני אזכה לעשות הלוואי. אני מסכים, הלוואי צריך לעשות. ועכשיו מסתדר גם בהמשך. ויזכו לעלות בו נר תמיד. נר, אומרת הגמרא, נר אשר נשמת אדם, שהוא מאיר לו את הנשמה. ואז ממילא אתה רואה אותו שהוא תמיד בעלייה. תמיד הבן אדם שהרב מחזיר אותו בתשובה, תמיד הוא נמצא בעלייה. לכן הוא אמר פה, יזכו לעלות בו נר תמיד. בכל אופן, נגיד משהו אחרון, זה לא מה שרציתי להגיד, אבל בכל אופן, נגיד משהו אחרון ברשותכם. הגמרא אומרת, כמו שאמרנו, מסכת פסחים, אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. אז ראיתי כמעט 5 פירושים רק על זה, מה זה אשרי מי שבא לכאן תלמודו בידו. אז ככה, קודם כל השאלה, מה זה לכאן? מה זה, תגיד, אשרי מי שבא ותלמודו בידו. מה זה לכאן? וגם אם הוא בא בלי תלמודו בידו, אז אין לו, זהו, תלמוד שלו שעה, לא נמצא תלמוד שלו. רק מי שבא בידו, פשט בידו, זה פשט שאדם נכנס לבית מדרש, בית כנסת, עם ספר ביד, זה כאילו בידו. ואם זה עכשיו זה לא בידו, אין לו ספר ביד, אז אין לו תלמודו בידו. אז רבנו חננאל אומר, הכוונה, אשרי מי שבא לכאן, אומר לכאן בגימטריה 101 פעמים. כמו שאומרת הגמרא מסכת חריגה דף ט עמוד ב', שאדם צריך לשנות את הלימוד שלו 101 פעמים.
לכן נאמר, אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. זה פירוש אחד. פירוש שני שראיתי, הגאון החידה בפתח עיניים כותב, שהמשנה אומרת במסכת אבות, כל שיראתו קודמת לחוכמתו, כמו חוכמתו מתקיימת. וכל שאין חוכמתו, כל שאין יראתו מתקיימת. אז אומר, מה הכוונה? אומר זה, כל שיראתו קודמת לחוכמתו, כל מי שיש לי יראה, חוכמתו מתקיימת. מתי? אומר הגאון החידה, בהר סיני. שמה שקיבלנו בתורה בהר סיני, מתי אז זה יתקיים בידו? מתי שהוא יזכה לעמול בתורה, ללמוד תורה וכו', אז נאמר עליו, אשרי מי שבא לכאן תלמודו בידו. למה? כי הוא זכה שמה שהוא שמע בהר סיני, מה שקבלת התורה, הוא זכה על ידי עמל התורה, אז הוא זכה לעמול בתורה, הוא זכה לקיים את זה. כן? ולכן נאמר, אשרי מי שבא לכאן תלמודו בידו. עוד פירוש אחר, מה זה בידו? למה אמרנו בידו? אז כתוב במשנה באבות, עשה לך רב וקנה לך חבר. הוא אומר את המשנה, וקנה לך חבר. קנה זה מה שאתה כותב ספרים, כותב חיבורים, ואז זה נשמר לו לעד ולעולמי עולמים. נשמר לו כל הזמן. לכן נאמר, אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. אז לכן אמרתי, זה הדבר חשוב מאוד שאדם צריך ללמוד, גם כן עניין של קביעת עיתים לתורה, שאדם צריך להשתדל לקבוע עיתים לתורה, וגם כן אדם עובד, קשה לו כל היום, אז למדנו, כתוב, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. מה זה ועשו? אומר האור החיים הקדוש, למה נאמר בלשון רבים? אלא זה עניין של יששכר וזבולון. ועשו לי מקדש, עניין של יששכר וזבולון, שאדם צריך גם כן תמכין דאורייתא לתמוך בתורה הקדושה. אז בעזרת השם אני מברך את כולכם, שגם אתם תזכו ללמוד וללמד, לעשות סיומים בעזרת השם. וברשות מורנו ורבנו שליט"א, אני אגיד בידו את הסיום. תנא דבי אליהו, כל השנה הלכות בכל יום מובטח לו שהוא בן העולם הבא, שנאמר הליכות העולם לא תקרא הליכות אלא הלכות. אז פה שנינו במדרש של אליהו הנביא, כל השנה הלכות, דהיינו הברייתא, הלכה משה מסיני, בכל יום מובטח לו שהוא בן העולם הבא. זה רמז לדבר שנאמר הליכות עולם לא, אל תקרא הליכות אלא הלכות, שעל ידי ההלכות הוא יש לו, אומר המאירי במסכת נידה, שעל ידי זה יש לו את הדרך הנכונה, ההלכות, מה יוצא מהגמרא. הגמרא זה בלול, תלמוד בבלי זה בלול מהכל, יש בזה הכל. כן, זה תלמוד ממשנה, ברייתא וכו', משנה, כל התנאים המוראים, זה בלול מהכל. אבל מסקנת ההלכה דברים, צריך ללמוד את ההלכה, שולחן ערוך, כמו שכידוע. אז לכן בזה שהוא שונה בכל יום, הוא אומר, גם כן ראיתי הגאון החידה כותב, שאם הוא שונה בכל יום, שתי הלכות בבוקר ובערב, אז על זה נאמר, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. למה? כי העיקר, כמו שאומרת הירושלמי, לא העיקר מדרש, אלא מעשה. העיקר, כמו שאומר, גם כן הרמב"ן כותב את זה מפורש, באשר למדת מהספר, תחפש באשר דבר שתוכל לקיימו, אומר הרמב"ן, באיגרת שלו. מה רואים מכל הדברים האלה? שאדם גם שלומד תורה צריך לחפש דבר שהוא יוכל לקיים אותו. זה העיקר, איך לקיים את המצוות, איך לקיים את ההלכות, איך לקיים את התורה והמצוות מתוך שמחה, מתוך יראת שמיים, מתוך קדושה וטהרה, ובעזרת השם יהי רצון שנזכה כולנו ללמוד את התורה מתוך שמחה בגאולה הקרובה במהרה בימינו אמן ואמן. הדרן הלך מסכת נידה וכל הש"ס, והדרן הלך דעתן הלך מסכת נידה וכל הש"ס, ודעתה חנן, לא תשב מנך מסכת נידה ולא תשב מנך, לא בעלמא הדין ולא בעלמא דעתה. הדרן הלך מסכת נידה וכל הש"ס, ודעתה חנן, דעתה חנן מסכת נידה וכל הש"ס, ודעתה חנן, לא תשב מנך מסכת נידה וכל הש"ס, ולא תשב מנך, לא בעלמא הדין ולא בעלמא דעתה. הדרן הלך מסכת נידה וכל הש"ס, דעתה חנן, והדרן חנן, דעתן הלך מסכת נידה וכל הש"ס, ודעתה חנן, לא תשב מנך מסכת נידה וכל הש"ס, ולא תשב מנך, לא בעלמא הדין ולא בעלמא דעתה. יהי רצון לפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו שתהיה תורתך אמונתנו בעולם הזה ותהיה עמנו לעולם הבא. חנידה בר פפא, רמי בר פפא, נחמד בר פפא, אחי בר פפא, מראה בר פפא, רפא בר פפא, רש בר פפא, סוחה בר פפא, הדר בר פפא, דרו בר פפא. ערב נא אדוני אלוהינו את דבר תורתך בפי לפיות עמך בית ישראל, ונהיה אנחנו כולנו
וצאצאינו וצאצאי עמך בית ישראל כולנו יודעי שמך ולמדי תורתך ומאוהבי תחכמני מצוותיך כי לעולם היא לי. יהיה ליבי תמים בחוקיך למען לא אבוש, לעולם לא אשכח פקודיך כי פעם חייתני. ברוך אתה אדוני למדנו חוקיך, אמן אמן. סלע ועד. המחילה, שכחתי גם להגיד הדבר הכי חשוב לרעייתי, אשתי היקרה, תהילה כהן, שהיא לא יכלה להגיע כי ילדים לא הרגישו טוב, אז רפואה שלמה גם כן לילדיי היקרים. שיהיה רצון שיהיה בעזרת השם נראה נחת בכל צחלתנו, שהשם ייתן לה בריאות, נחת ושמחה וכוח בעזרת השם. ועליה נאמר, אמר רבי עקיבא, שלי ושלכם שלי. כמו כן גם את הוריי היקרים, שהשם ישמור אותם בחיים, וגם מור חמי וחמי היקרים, שהשם ייתן להם אריכות ימים ושנים, יראו נחת מכל יוצא חלציהם, מהילדים, מהנכדים, מהנינים גם בעזרת השם. וכל הקהל הקדוש שבא להשתתף בשמחתי, אני מודה לכם מאוד מקרב לב, ויהי רצון שאני גם אזכה לשמח אתכם גם בשמחתכם בעזרת השם. מודים אנחנו לפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו ששמת חוקנו בשבט המדרש ושמת חוקנו בשבט קרנות, שאנו משקיעים והם משקיעים, אנו משקיעים לדבר תורה והם משקיעים לדבר ביתנו, אנו עמל והם עמלים, אנו עמלים ומקבלים שכר והם עמלים ואינם מקבלים שכר, אנו רצים והם רצים, אנו רצים לחיים הבא והם רצים לבואי שחת, שנאמר ואתה אלוהים תורדנו לבואי שחת, אנשי דמים ומה לא יחצו ממהם ואני אפתח בך. יהי רצון לפניך אדוני אלוהי, כשם שעזרתני לסיים מסכת נידה וכל הש"ס, כן תעזרני אתכם מסרטות וספרים אחרים ולסיימם, ללמוד לשמור לעשות וקיימנו כל דברי אותך בתלמוד אותך באהבה, בזכות כל התנאים והאמוראים ותלמידי חכמים יעמוד לי ולזרעי שלמו של תורה מפי ומפי זרעי וזרע זרעי עד עולם, ותקיים בי בהליכותיך, תנחה אותך בשובך ותשמור עליך, והקיצותי תשכיך כי ירבו ימיך, ויסובך שאינות חיים אורך ימים מימינה בשמאלה עושר בכבוד. אדוני לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. יתגדל ויתקדש שמי רבה, וען מעדהו עתיד חייתה לחיה מתהיה, והשיחה לחיה ען מעל מברק חרטת ירושלים שחררה לך לה בגבי, ולמעקר פולחנה נוחי אמרה, ולעתה פולחנה תשמעיה להתרי, והמליך קודשה ברכו במלכותי ויקרא, ויצמח פורקנה ויקרא משיחי, בחייכון וברכון וחיי דחות בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. שמי רבה מברך, לעולם לעולם היה יתברך, וישתבח ויתפאר ויתרומה וינשא ויתעלה ויתהלל, שמדי קודשה ברכו, לעילם וכל ברכתה שרתה תשוחתה ונחמתה דמה אמן ואמרו אמן. על ישראל ועל הרבנן ועל תלמידי הון ועל כל תלמידי תלמידי הון ועל כל מהנדס קינדום באורייתא די בתורה הדין ודי בכל אתר ואתר, ידע לעון ולעון לשמה רבה חנה וחסדה ורחמי וחיי ערכי ומזונן ובחיר פורגנן מקדן עבוד לדבי שמיה והרב אמרו אמן. יש אלמה רבה מן שמיה חיים וסבא וישם ושסבא ורופאה ונחמה ורווח והצלה לנו ולכל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום ואמרו מה ואמרו רחמה ועושה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן.
לדברי תורה וברכה את הרב הגאון, גדול מזכי הרבים בדורנו, רבי ראובן אלבז, שיישא מדברותיו בקודש. בכבוד כבוד הרב. נו, אחרונים. מחילה מכבוד הרבנים, פשוט יש לי איזה דבר שאני חייב כדי לא להשאיר אותם ככה לבד, ולכן אני מתנצל לדבר וללכת. הייתי רוצה להישאר וליהנות מזיו הדרכם ומהשמחה הגדולה שחתן המסיבה היקר רבי יניב הכהן, שם שמורתו וחייהו, הנה חמיב היקר, אחד מהידידי נפש שלי, יש לי גם חתן אצלו, אחד מהתלמידים שלנו גם כן חתן שלו, רבי שמעון בנהריה, הוא עושה גדולות ונצורות גם כן, יש לו זכות גדולה שיחיה לאורחים. כבוד המרא דאתרא הגאון רבי יוסף, כבוד רבי הגאון הרב עטיה, איפה המרא דאתרא דעין מודיעין, רבי אליהו אלחרר, כבוד הגאון רבי רז, רבי אלעזר רז, מנאז, מגילה רז זה לבניי, רבה של תל ציון, כבוד הרבנים, תלמידי חכמים, בעלי בתים יקרים, סולאים בפז, שאתם באים ברוך השם, שומעים דברי אלוקים חיים, אשריכם וטוב חלקכם, ואשרי הרב עטיה היקר, שממש בכל לב אנחנו מברכים אותו מהמסיבה הזאת. בעזרת השם יצא שאנחנו נזכה שבעזרת השם כעת חיה ויזכה לחבוק בן זכר, בעזרת השם רעייתו היקרה, בעזרת השם יתברך, בעזרת השם. אנחנו, זה הכנסת את התורה, עכשיו יש ברית ותורה. כשהכנסת את התורה צריך גם שיהיה ברית. אי אפשר, כל מי שלא אמר ברית ותורה לא יצא ידי חובתו. מי שלא אמר ברית ותורה לא יצא ידי חובתו ברכת המזון. לכן יש, עכשיו תורה הייתה סיום הש"ס, כזאת שמחה בלי עין הרע של רבי יניב היקר. עכשיו בעזרת השם צריך גם ברית, שנזכה בעזרת השם לבוא בלי נדר. מי שירצה הוא יכול לקחת, אבל אם יזכה, אני אמור לו את הבן בלי נדר, למה לא? אם אין לו איזה אחים שמועלים או דודים, אם אני אוכל, כן, בעזרת השם יתברך. אני רוצה, כי אני שמח בשמחתו הרבה. מוריי ורבותיי, כאן אני רוצה להתחיל בדבר אחד ששמעתי, שחתן המסיבה היום, מספרים לי שהוא סיים את הש"ס בנסיעתו כל יום שהוא נוסע מאיפה? מגבעת זאב לירושלים, הוא סיים את הש"ס. זאת אומרת, יש לו קביעות לסיים את הש"ס, יש לו, הוא בכולל, הוא צריך לתת שיעור, צריך לתת זה, אבל הוא סיים את הש"ס. איך זה? אז זה אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. הוא לא פוסק מהספר, אתם רואים? הנה יש לו פה של המאור, והוא חוזר וחוזר ולומד, ובלכתך בדרך, וקובץ על יד ירבה. מספרים על הגאון, זה היה אחד מהגאונים, שהוא גמר את הש"ס יותר מ100 פעמים. יותר מ100 פעמים. לא היה עושה כל, לפעמים היה עושה איזה מסיבה קלה. פעם אחת עשה מסיבה גדולה, ענקית. שאלו אותו, מה? הרי כבודו כל חודשיים, 3 גומר את הש"ס. מה כבודו? עושה מסיבה ככה. אנחנו רוצים להבין. מה? אמר להם, זה מסיבה מיוחדת. זה בזמן שאני הולך למקומות, ואני מחכה עד שבינתיים מתארגנים לזה, עד שאני, פה סנדקאות, פה עריכת חופה, פה איזה דרשה, עד שמתארגנים, עד שאני מוזמן, אני גומר, לומד, עוד קטע, ויש לי סימונים, רבי יהודה נותן בהם סימנים קדושים, דבורים, כן, הציבי לך ציונים, וזה הש"ס הזה מיוחד, שזה רק של 2 דקות, 4 דקות, 5 דקות, ולכן השמחה שלי היא גדולה מאוד.
וכשאמרו לי שהחתן המסיבה היום, שסיים את הש"ס בתלמודו בידו, שהוא לקח לעצמו את המשימה הקדושה הזאת, בעזרת השם אדיול גאון ולתפארת בישראל, אנחנו מברכים אותו, ימשיך לגדול ולגדל תורה בישראל. אחד הדברים כתוב בפרשה הזאת, פרשת ואתה תצווה. אין להתחיל פרשה בלי ויאמר, בלי וידבר, בלי לדבר אל בית. ואתה. מה זה ואתה? ואתה? מלא גם הקושיה הייתה גם על, ואלה המשפטים, ואלה. אז בא רש"י המקור על המקום, אומר, ראשונים מסיני, אף אלה מסיני, ומה אלה ניתנו, וזה, בן אדם למקום, אף בן אדם לחברו. אותו הדבר צריך לשמור, בן אדם למקום, בן אדם לחברו, זהירות. טוב, מלא מובן. אבל ואתה, מה זה ואתה הזה? זה לא מובן, ואתה תצווה. ויאמר השם אל משה, צו את בני ישראל. מה זה? דבר השם אל משה. מה זה ואתה תצווה? מעניין. אז ראיתי שמבארים שהמילה הזאת ואתה זה בעצם, זה המשך של תחילת פרשת תרומה. כתוב ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר ידבנו ליבו, וזאת התרומה אשר תקחו אותם. מה? תקחו. זהב, כסף, תכלת, ארגמן, תולעת שני, 6 ועזים, ועולות עולים, עוד דמים, 11 שתים, ושמן המאור, שמים לשמן המשחה, אבני שואה, ואבני מילואים, טק טק, ועשית כפורת, ועשית, ממה? מהדברים האלה. מה עוד? משה רבינו אמר, מה ניתן? מה ניתן לבית השם שתשרה שכינה במקום? מה ניתן? מה שניתן זה שטויות. זה דבר חיצוני ממני. אני אגיד לקדוש ברוך הוא שהוא מוכן, אפילו ייקחו אותו, ישימו אותו, לא יודע, יעשו בו מה שרוצים לצורך המשכן. הוא נותן את עצמו, הוא מקריב את עצמו למשכן עצמו. אם רוצה אותו הקדוש ברוך הוא מוכן לתת את עצמו למשכן. זה הוא אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה אני אתן? אני רוצה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה? אתה יודע מה משה? קיבלתי. ואתה, שמן המאור, זהב, כסף, אבני שום, אתה יודע מה עוד? ואתה. קיבלתי אותך כאילו אתה נתת את עצמך למשכן שלי. ואתה, אבל מה? לא רק זה, אלא כל מה שעם ישראל נתנו, הכל, כאילו שאתה נתת את הכל. ואתה תצווה את בני ישראל, כל מה שהם נתנו, כאילו שאתה בעצמך נתת. למה? כי רצית לתת את כולך. כשבן אדם רוצה לתת את כולו לקדוש ברוך הוא. מה זה המעלה של לשם שמיים? שבן אדם, זה לא דבר חיצוני. לשם שמיים זה דבר פנימי. בן אדם נותן משהו, בן אדם עושה משהו, עושה איזה מצווה, תילתולה, זה משהו חיצוני. אבל הוא מברך, זה דבר ברכה, זה בחוץ. אבל על לשם שמיים, שבן אדם כולו וכל מעשיך יהיו לשם שמיים, זה דבר פנימי, זה קניין עצמי, זה מהות האדם. כשהאדם נותן את המהות שלו לקדוש ברוך הוא, את לשם שמיים, ממש כולו לשמו יתברך, באותו רגע הכל נעשה, זה מה שמחפש הקדוש ברוך הוא. ואז בן אדם זוכה להתעלות שאין דוגמתה. אני רואה את חתן המסיבה שלנו היום, היקר, הרב יניב הכהן. אני רואה אותו, אני רואה את האבא המאושר, אני רואה את החמיב היקר מאושר, רואה את כל הרבנים שעמלו בו, לא לחשוב. ממנו יראו וכן יעשו. אני חייב לומר. למה אני חייב לומר? כי אני עוסק בנושא של תשובה. אני חייב לומר. מתוך תיכון להשיג הישג כזה מתיכון, בית ספר תיכון רגיל, להשיג השגה כזאת, זה מעלה שאין דוגמתה בעולם.
ולכן אני אומר, בני אדם שיש להם בנים בתיכונים, יכולים לשים אותם ולהגיע למדרגות גבוהות מאוד מאוד. אם ישימו אותם בתורה, יגיעו למדרגות גבוהות מאוד, וכזה ראה וקדש. וזה הלשם שמיים. וזה הקדוש ברוך הוא מחכה לנו בדבר אחד. ואתה תצווה, תחייד, תראו את לחיות בצוותא. באהבה, באחווה, בשלום, ברעות. תראו לצוות, כלומר לעשות את עם ישראל בצוותא. ואז, ויקראו אליך. כולו אקום לקודשא בריך. זה אני אוהב. זה הקדוש ברוך הוא אוהב. לכן, שמחתנו גדולה מאוד. ממש. אבל בלי סיפור קשה לי לעבור, לצאת בלי סיפור קטן. ראיתי איזה סיפור יפה מאוד. מה זה רבותיי? בן אדם שמוותר, בן אדם שמוחל. מה זה? העניין של הצוותא הזאת, של החיים כולם ביחד. האדמו"ר מגור, אדמו"ר קודש קודשים, הקדוש רבי יצחק מאיר מגור, הרים, חידושי בעל חידושי הרים על הש"ס, על התורה, חידושי הרים, מגור, רבי יצחק מאיר, רבי מאיר מגור, האדמו"ר מגור, קודש הקודשים, קדוש, היו באים אליו נוהרים, היה לו אחד שקראו אותו רבונים, הגבאי שלו רבונים, לא מאלה של, איך קוראים לו, של, נכון, אלה של עכשיו, כן? זה מאחרים, היו אולי קרובים לרבונים, הוא היה הגבאי שלו. יום אחד, כל אחד מחכה לפי התור שלו, מכניס אותו. הוא עומד שמה, פתאום בא איזה עשיר אחד מופלג, נסיך כזה עשיר, בא, רק ראו אותו האנשים, וואי, עכשיו מה נעשה? חיכינו כל כך הרבה זמן, עכשיו הוא ייכנס. טוב, אז הוא אדם מאוד ישר, זה רבונים. אמר, מה, אני צריך להחניף לעשירים? לא זה, מה אכפת לי? אז הוא בא, הוא אומר, שלום עליכם, רוצה להיכנס לזה. הוא אומר לו, לא, יש פה אנשים של לפניך. הוא לא פחות ולא יותר. לוקח את היד שלו, אתה לא סתירת לחי כזאת. אז העיף אותו. מה אתה תגיד לי זה? הוא לא פחות ולא יותר, נכנס לאדמו"ר, אמר כבוד האדמו"ר, אם אני צריך לקבל עד כאן מכות בשביל זה, לא יודע, אם אני, האדמו"ר שכר אותי בשביל לקבל מכות, מה? הוא אומר, אחד בא, נתן לי סתירה, טוב, בסדר, אני אטפל. הוא נכנס, שלום, האדמו"ר, כל אחד שהוא נכנס, אז הוא נותן לו את ידו, זה כבר חלק מהברכה, כשהאדמו"ר מושיט את ידו. לא, מושיט ידו, זה ברכה כבר. הוא לא שיט לו את היד. כבוד האדמו"ר, לא שיט לו את היד. בהצלחה, שמעזור לך. זהו, הצלוחת. יצא, התפרץ, הוא יודע, אם האדמו"ר לא מושיט יד, בראשו של דבר, יצא, התפרץ בבכי, כזה אומר לגבאי, מה עשית לי? הרסת לי, לא מספיק כל החיים שלו הרוסים, אין לו בן, אין לו זה, כבר 15 שנה שהוא מחכה, בדיוק חיכה לברכה הזאת, למה הרסת אותי? מה עשיתי לך? זה, הוא ראה אותו שהוא מרור נפש, אז אמר לו, בוא אני אכניס אותך, בוא, אתן לך ערבי, אני אגיד לרב, בוא, הרב, אז הוא אומר לו, הרב, וזה, הוא אומר, לא, עד שלא תמחל לו, הוא לא מברך אותו. עד שלא תמחל לו, אני... אומר, כן? האדמו"ר אמר, עד שלא נמחל לו? כן. אני לא מוחל לו, עד שהרב יגזור עליו שהשנה הזאת יוולד לו בן. אם הרב... אז אני מוחל לו. כן, ככה אתה, עד כדי ככה אתה כל כך בוויתור, באיזה... אז אמר, בזכות הוויתור שלך, שאתה ככה מוותר, יזכה להיפקד בבן זכר. כן. כל כך יש אהבה, הוא נתן לך סתירת לחי, לא מספיק ככה וזה, ועוד אתה אומר שאתה רוצה, הוא אומר, לא ידעתי שכל כך כאב לו, כל כך שהוא מרור נפש, בעינתה מרור נפש הוא נכנס, לא ידעתי, גם אני מתחרט בכלל שלא נתתי לו להיכנס, אם ידעתי לפני כן, הייתי ודאי נותן לו, לא, חשבתי רק בגלל העושר שלו הוא רוצה להיכנס, אבל אם הוא מרור נפש,
הייתי נותן לו. מוריי ורבותיי, זה מראה לנו מה זה ואתה תצווה. סבתא, חדה, כולם, לוותר, לחיות. לוותר. מעולם אמר איזה קדוש עליון. מעולם לא ראיתי אדם שהתחרט על מה שוויתר. אם היה הוא המפטרן, הוא לא מתחרט. אין חרדה מי שעמד על דבריו. הוא מתחרט, למה עמדתי? חבל, לא הרווחתי מזה כלום. לכן, אנחנו מברכים באמת את הציבור הקדוש, את חתן המסיבה, שיזכה בעזרת השם להתעלות מעלה, את הרב יראת שמיים, את הרבנים הגאונים, שממש טורחים ובאים, שם עמכם וכל קהל הקדוש, שבא ברוך השם משתתף במסיבה כזאת קדושה, תורה תחזקנה ידיכם. יהי רצון שנזכה לראות את הגאולה השלמה. זה כתוב, זכרו תורת משה עבדי, הנה אנוכי שולח. עשית? שיבוא משיח עכשיו. זכרו תורת משה עבדי, הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בוא יום השם. גדול והנורא, וישיב לב בבות על בנים, לב בנים על אבותם, תחזקנה ידיכם. כתוב, והרב, בעזרת השם, הרב אלון, השם ישמור אותו ויחייהו, שיזכה רבי אלון עטיה, יזכה בקרוב עם אשתו, להתפקד זרע. אין לי מספריים. כן, כל
שגידלה אותי ותמכה בי ועזרה לי. ברח לי וחיפלתי אותו מבית ספר לבית ספר, מישיבה לישיבה. זה מה שהשם ייתן לה אריכות ימים, בעזרת השם הרבה נחת לכל הילדים, הנכדים, והנינים בעזרת השם, שיהיה רק שמחות. וישוע בעזרת השם, שיזכה לחופה בקרוב. אמן. כל סבתא בבית. אנחנו מתכוונים להזמין את רב בית הכנסת, מורנו ורבנו, הרב הגאון, הרב אלון נטריה, שליטה, אמר דברי תורה, ודברים.